לי היה מורה, קראו מימי שיצחק הרבס, הוא היה, אני קראתי לו מר מחתרת, הוא היה המורה למחתרת, לימד אותנו חבר'ה איך ללוע שהשוטר לא יעקב אחריך או שיעקב הרגלה להסתלק, איך להשתמש בנייר, איך להוציא את הנייר מהכיס כדי שאתה לא תהיה חשוד, שהידיים שלך לא ירעדו. אז אנחנו העדפנו להעביר אנשים לרומניה, כי זה פשוט היה יותר פרקטי, יותר קל היה להגיע עוד לקונסטנציה, לנמל. אל תשכחו דבר אחד, היו קצת יהודים ברומניה. הייתה הסתדרות ציונית, זאת אומרת, אנשים נקלטו בזה, ידעו, הייתה להם כתובת ללכת למקום מסוים, הסתדרות הציונית, ושם אפשר היה לקבל אוכל, ושם אפשר היה לקבל תעודה וביגוד וקצת כסף, להעביר אותם לבוקרסט ומשם לקונסטנצה. זה הדבר הזה פעל. בצהריים יצא הרכבת לבודפשט. הגעתי לשם בערך שעות שש בערך. במקום שנפגע מראש בקרבת תחנת רכבת, בתוך פארק, פגשתי את הקבוצה של אנשים שהיו מיועדים לפחה. זו הייתה פגישה כדי להציב פרצופים, שהם יוכלו לזהות אותי, ושאני אוכל לדעת מי הם אנשים אלה שבאים איתי ברכבת. פגישה חטופה של כמה דקות. משם ישר הולכים לרכבת. מתחלקים בתאים, בכל תא שניים שלושה איש, ואני מטייל לאורך המסדרון, ומציץ לי פעם לתוך התאים. לראות אם הכל בסדר. ושהם יראו אותי, כדי שירגעו. כי ברור שהיו אחוזי התרגשות בלתי רגילה. אלה חבר'ה שכולם צוידו במסמכים מזויפים, וזו להם הפעם הראשונה שהם יוצאים בתור גויים מחוץ לבתים היהודיים, וכמובן החשש שבלב שהם ייתפסו. בכל תחנה הרכבת עצרה ועלו בלשים וזנדרמים לחפש ברכבת. לא מעט נפלו עוד לפני שהוציאו מסמכים מהכיס. כשהרכבת חשוכה בגלל ההפלה המלחמתית, והבלש תמיד עלה עם פנס כיס רב עוצמה והאיר לתוך הפרצופים. עכשיו אם מישהו מאוד התרגש ורואים את זה לפרצוף, והיו כאלה שלא הבזיקו מעמד. באותם מקרים שנפלו אף פעם לא הגיעו לבדיקת מסמכים. ניתנה ההנחיה מראש לבני עלייה לרכבת שכאשר מגיעים לתחנה הזו וזו יורדים ונפגשים במקום מסוים ומשם אנחנו הולכים ישר לגור. פגשנו את האיש שמסר אותנו לעיקר, שהוא היה גר ממש בגבול. הוא לקח אותנו והכניס אותנו לרפת שלו בחצות. הוא לקח אותנו, הולכים להר ונעבור את הגבול. הלכנו והוא הכיר היטב את הדרך. הוא אמר פה לא לנשום, פה לא לעשות רעש, פה שום דבר, כי שם יושבים הז'נדרמרים ההונגרים. אחר כך הוא אמר זהו, עברנו, מותר לנשום, היינו על ראש ההר. ואמר, פה אנחנו, אתם צריכים לרדת, ושם למטה יש שדה תירס, ושם אתם תסתתרו, ויבוא העיקר הרומני לקחת אתכם. ואז היה אחד מהחברים שלנו, והוא היה עם מסעית גדולה, שהיה מלא עם ילדים. רובם נמנמו או ישנו, היו כאלה שבחו. איך ששמנו אותם, כבר נרדמו איך שהיו, ואנחנו הורדנו את כל הבילונות, מה שאפשר היה, הברוקטים, הקרידים האלה, כדי שיהיה במה להתכסות. איפה שהייתה מיטה כפולה, אז השכבנו איזה שישה או שמונה. מחרת בבוקר בא הברוך הגדול, הם התעוררו על המציאות, היו כאלה שהיו עוד חמומים, העירו אותם באמצע השינה, לא ידעו בדיוק מה קורה איתם,
בבוקר התאוששו, אז התחילו לחפש את אחות, את האח, את, ה... את אבא, את אמא. ואז בכי גדול, בכי גדול היה. זה היה קשה, קשה היה קשה. בראש הגשר מצד הפשט עמד אחד מאנשי צלב החץ. הוא עצר אותי, ביקש תעודות. אני שם את התיק פה ואני מוציא את התעודות להראות לו. ומשום מה הוצאתי מהכיס שבו היו לי הניירות של קצין גסטאפו. ואני, הגרמנית שלי הייתה יותר יידיש מאשר גרמנית, והוא מיד הרגיש שזה מזויף, חטף את התיק שלי. הוא ראה את התעודות הבלתי ממולאות, אז הוא כבר הבין שלפניו דק שמיים. ואני ככה חושב לעצמי על הכלל הנקוד בידינו, לברוח, לברוח, לברוח. איך בורחים? הוא מחזיק את האקדח על האגף שלי. פתאום, כשאנחנו כבר בשליש האחרון של הגשר, הבחור גלגל לעצמו סיגריה. ואז עברה שיירה כזאת של פלטפורמות. אני אמרתי, פה זה הזמן. עכשיו, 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 עכשיו. קפצתי מעבר למעקה על הפלטפורמה. אני זוכר שרעדתי נורא. והפלטפורמה נעצרה בתחנת הרכבת הדרומית, שהיא לא רחוקה מפה. קפצתי ממנה, שם היה איזה בית שימוש ציבורי, שם נכנסתי, התיישבתי ובכיתי חצי שעה. חצי שעה בכיתי. היה משהו איום ונורא. מה הפסדתי? 100 סטים של ניירות, את האקדח האהוב שלי, שהיה ממש כמו חלק מגופי. 26,000 פנגו, זה היה הרבה כסף אותו. משה רצה להשיג דרכונים אמיתיים ולא חשוב מאיזו מדינה. בעזרת קשרים הצליח להתקבל לפגישה אצל שגריר סלובקיה הפשיסטית. אדוני, פתח משה את דבריו, שמי מיכאל רייץ ואני אזרח סלובקיה. השתתפתי במרד הסלובקי ולאחר שהודוקה ברחתי להונגריה. השגריר זז על מקומו באינוחות. ברור לי את מי אתה מייצג, המשיך משה את דבריו, ובכל זאת באתי לבקש את עזרתך. אתן לך אישור שאתה פליט מטעמים פוליטיים, אמר השגריר. אמרתי, אדוני השגריר, דרכון אינני מוכן לקבל, אני רוצה לקבל דרכון סלובקי. השגריר הופתע. בסדר, תקבל, חזור בעוד שעה. אדוני, המשיך משה את דבריו, אני לא לבד, רבים מחבריי מסתתרים בבודפשט ללא תעודות. מה רצונך? שאל השגריר. אמרתי לו, אדוני השגריר, עכשיו יש לי דרכון. עכשיו אני רוצה מכעות עוד דבר אחד קטן. אני רוצה מכע 10 דרכונים בלנק. אני חושב שהוא מתמוטט, השגריר הזה. אני קיבלתי, נדמה לי, 40 דרכונים סלובקיים במשך הימים הקרובים. התארגנו קבוצות קבוצות של אנשים במדים, כל מי שיכול היה להיות במדים, עם נשק ועם תעודות של צלב החץ, ועברנו לפי רשימה מבית לבית, באנו עם פקודות מאסר של מפלגת צלב החץ, לקחת את האנשים האלה ואלה מתוך הבתים. השותף שלי היה יוסף מאיר, הוא היה בכלל במדים של צלב החץ, ואספנו את האנשים האלה והבאנו אותם למקום מבטחים. אגב, באחד הפעולות האלה מישהו הכיר אותי ברחוב עם המדים וצעק, הנה, זה יהודי, אני מכיר אותו. זה היה בחורצ'יק שהיה שכן שלנו מקישוורדה, בחורצ'יק בן 14, ולא הרפא, רץ אחר, ניסיתי להיפטר ממנו, והוא בשלו רץ וקרא בשמי, והייתה כבר התקהלות, ופתאום מתוך ההתקהלות באו שני אנשי צלב החץ עם רובים, התחילו לסלק את הספסוף שמה ולקחו אותנו. התברר שהם שניים מדרור הבונים שהיו באותו סוג משימה כמו אנחנו.
כל אחד יזדקק לנו. כל אחד היה איזה משפחה שהיה צריך ניירות, ואיזה כתב חסות, ואיזה מסתור, כל יהודי. הם ידעו שהבחורים הציונים האלה הם יכולים לסדר את הכל, הם מינו בנו וסמכו עלינו ואני יודע מה, מפלט. יכול מישהו להגיד לי, תראה, זה לא עסק כל כך גדול שמישהו נתן למישהו ניירות והציל אותו, אז מה? אז על זה אפשר לכתוב שירים? אז על זה אי אפשר לכתוב שירים, זה נכון, אבל אפשר לכתוב שירים על זה שאנשים תחת ה... בתוך התנאים האלה של סיר הלחץ הזה של הנאציזם וסכנת הקיום היומיומית, ידעו להפעיל את ההשתונות שלהם, את השכל שלהם ואת האומץ שלהם אם היה, וידעו להיות פשוט בני אדם. זה לא דבר כל כך קטן. כי מה שקרה על ידינו, אני חושב שהסלובקים והפולנים וההונגרים הפסיקו להיות בני אדם. הם לא היו בני אדם. כאילו הם היו בני אדם, הם היו איתנו ביחד מנסים למנוע את השואה. אנחנו היינו בני אדם.